רגע לפני שרצים ומוצאים צווי פינוי ורוצים להסתכל על המקום הזה ומה מיוחד בו ולייצר עוד איזושהי שכבת שימור שהיא לא רק משהו ממסדי שבא מלמעלה אלא גם משהו שצומח מלמטה, וזה מאוד מאוד מתקשר גם למודל החברתי. היה פנס בודד בקצה שכונה ושם והוא היה ילדותנו היפה וכו'. היה פנס בודד בקצה שכונה והוא האיר את יד. אז היינו יושבים פה. כל יום ראשון בשעה 8 בערב פרמינה הייתה באה עם הטרנזיסטור, אנחנו היינו מתחנפים אליה כי רק לה היה טרנזיסטור שווה. היינו יושבים פה לשמוע את פול טמפל. של אמא רץ בתחנונה הביתה בו לארוחה. שלושת הג'מוסים האלה בנו אותם. בדיוק בנו אותם ובעצם הייתם לבד. היה רק את הרחוב, את הכביש הזה כאן עם קו 19, נכון? נכון. הייתה פה אדריכלית נוף שקראו לה אורנה. ואורנה חשבה על איזה כניסה לרחוב. היא הסתכלה, וראתה את המרפסת שלי למעלה. וראתה את אשתי יוצאת משם, והסתכלה. אז היא אמרה לי, נראה לי שאשתך היא ילידת הארץ. אמרתי לה, כן, היא בוכרית. אז היא אמרה, מצאתי את הרעיון. מורידה שטיחים בוכרים, כאילו מנוערים, עשתה איזה מפספס. אבא של פרמינה, צביה, כל יום שישי על האנטנה, עוד, לסדר את האנטנה. כל יום שישי, ולא יודע. ושם אמרתי לה את שאומרים. ליד כל בניין היו שני המתקנים האלה לכביסה, אבל אנחנו בתור ילדים עשינו עליהם נדנדות, עשינו עליהם את כל האולימפיאדה שלנו הייתה על הברזלים האלה. זה היה גן הסוס. משחקים. זה מתכת כזה שיושבים עליו ככה. כל השכונה יכולה עליו. וכשקצת כבר גדלנו, היינו כבר בגיל כיתה ח' כזה, אז היינו צריכים מקום לשבת רק הגדולים, לדבר ביניהם וכאלה. אז הפסקנו להסתובב פה והתחלנו לשבת פה בערב בגן הסוס. שכבר כמעט לא הספקנו. רציתי להביא את עין כרם לכאן, החלטתי שאני משחזרת רק עצים וצמחייה של עין כרם. אז שתלתי את העץ הזה, זה 20 שנה. וואו. הכניסה הזאת למטה, של הבית של מיכאלה, זה היה הכניסה של 5 אבנים. פה היינו משחקים 5 אבנים. זה הכניסה? ממש כאן. אבן ישרה. כן, זה הגובה גם. זה הגובה, זה לא אותו גובה. זה כבר לא אותו גובה. אנחנו גדלנו. היא התיישרה כי אבל זאת האבן של ה-1, 2, 3. אני יוצא אל המרפסת וקורא